השבוע התקיים במשרדי חברת PwC ישראל במתם מפגש מיוחד ובו נערכו הרצאות של מומחים בתחום הבריאות הציבורית והבריאות הדיגיטלית, הוצגו סטארט-אפים והתקיים פאנל בנושא חדשנות. המיזם הוא פרי יוזמתם של המכון הישראלי לחדשנות אשר חבר לעיריית חיפה והחברה הכלכלית במסגרת פארק מדעי החיים. אנחנו מקימים את פארק מדעי החיים. הנוכחות שלנו בפארק היא גם הצהרת כוונות וגם מחויבות לתעשייה הרפואית ולהייטק בכלל. מדובר בפרויקט רחב היקף העוסק ברצף הטיפולי והחדשנות הפתוחה ותומך בפיתוח פלטפורמת חדשנות עבור עולם הבריאות והרווחה. כנס השתתפו למעלה מ-120 יזמים, אנשי אקדמיה, תעשייה, חברות סטארט-אפ וחברות בינלאומיות, רופאים, אחיות ואנשי מנהל רפואי, כדי לשמוע ולדון באתגרים וההזדמנויות שתחום הבריאות מציב. תמיד מזמזמים לי בראש, הצעירים של חיפה אינם פה, הם מבוכים, אני רואה אותם פה לפניי, ואנחנו בחיפה נמצאים בסטגנציה כבר כמה עשורים. לקחת את העיר הזאת, את המשק הזה, ולהביא אותו לרמה של צמיחה, ולנסות קצת יותר מאוחר להדביק פער שנמצא לכמה עשורים, זה משימה מאוד מורכבת, אני מברך את היוזמים, ונעזור כולנו לפתח את המשק שלנו, את הצעירים שלנו. בין המשתתפים, פרופסור חיים ביטרמן, הרופא הראשי של שירותי בריאות כללית, גוידו פרדו רוקוס, נשיא פיליפס ישראל, מנכ"ל עיריית חיפה שמואל גנץ, דורית סוקולוב, מקרן ההשקעות סנארה ונצ'רס, לוי שפירו, יו"ר קהילת יזמים בתחום הרפואה הדיגיטלית, והמונה כ-2,000 חברים.